Prime Minister had almost embarrassed the Labour Party Wednesday when he announced at the Knesset podium that he intends to run for re-elections as Kadima chairman, despite the overnight deal. The Prime Minister was ridiculed and jeered, despite discussing the nation's most pressing issues. אתם לא רוצים לנהל מסע ומתן לשלום. כל מסע ומתן לשלום שאנחנו ננהל, אתם תקראו לו קנייה, כי אתם לא רוצים שלום. אתם לא רוצים שלום. באשר לאלדד ואודי, החלטתי להביא את הסוגיה להחלטת הממשלה בישיבתה ביום ראשון הקרוב. על כף המאזניים, לצד הבנים ובני משפחותיהם, מונחים עצב, כאב וערכים אשר גדלנו לאורם כעם, כצבא וכמדינה. כל אלו מתנקזים לרגע אחד קשה ומורכב, שבו צריך לקבל החלטה, ואנחנו נקבל החלטה. ממשלת ישראל מנהלת סדר יום לאומי בתחום החינוך, בתחום החברה, בתחום הרווחה, בתחום הביטחון, בתחום המסע ומתן המדיני, והיא רחוקה מלמצות עדיין את כל הנושאים שהיא צריכה לטפל בהם